להודיע לכם שבול עכשיו, לפני כמה דקות, אני קיבלתי מיינר. ועכשיו אני אראה לכם איך זה קרה. דבר ראשון, אני אראה לכם את המיינר נבל 2 שקיבלתי. הנה המיינר נבל 2. ועכשיו אני אראה לכם גם את התמונה של המיינר. זה מה שקיבלתי כאן. אתם צריכים, אם אתם רוצים גם כן לג'נדרי, אתם צריכים שדבר ראשון שיצא לכם 5 קלפים, תקבלו ג'יימס, ו69 דברים, 69 קלפים שהם לא, שהם ררים וקומונים, וגם אם מקבלים אפיק, לפני אחד אחרון זה בטוח לג'נדרי. אבל אפשר גם לקבל את זה ככה, לקבל 69, אם תחשבו את זה 6 ועוד 1 שווה 7, ועוד 62, 69, אחרי זה אתם מקבלים לג'נדרי, פשוט בקל. מה עוד רציתי להגיד לכם? אנחנו עכשיו, אני אראה לכם את המשחק שבו אני ניצחתי ואז קיבלתי את הגולדן הזאתי. כאן קיבלתי את הגולדן, ואחרי זה פתחתי אותה וקיבלתי את המיינר הזה. בוא נלך למשחקים. לא, זה לא היה כאן. הנה, זה הפוסט שפתאום אמר לי מיינר נבל 1. וכאן הנבל 2 שניצחתי. היה כאן 3-0. אני טק כזה ונכלך. בכלל לא תלתי עליו, תסתכלו, לava, ג'יינט סקלטון, אני לכם. כאן לא יודע למה, אבל הלמה זה כזה עשה מלא עבודה. תסתכלו, עד שלא שמנו את הגרץ. אז כאן שמתי את הסקלטון הרמי, הוספתי גם את המניפקה. אתם יודעים שלא נהיה בטעות אני אפספס על משהו. אתם יודעים. תסתכלו, איזה דק הוא עשה. לava גולם. איזה לחנוך. לא, כאילו, לא עשו כלום. בסוף כאן מתחילים לאף. עכשיו עושים כאן את עכשיו עושים כאן את הגולם. וואו, זה הכי מסתכל. בהתחלה נבהלתי. איזה מה הוא עושה לי שם. בסוף לא היה לי מלא בליל. אני רואים, וואו. כאן זה מפחיד רצח. מה אני אגיד לך? כאן בכלל שמו את הדארק פרינס. על הג'יינט, לא הבנתי למה. אבל הג'יינט הזה שם מלא מכות. תסתכלו על הג'יינט. כאן רק תראו את זה, ותסתכלו על הג'יינט. תסתכלו כמה הוא מאוד כאילו. זה מלא. מלא. בוא נמשיך. לא רציתי להגיד לכם. הנה כאן. ערוץ 3. שתי לערוץ 3. תסתכלו. עוד אחד. זה לא גם בלי עלות זה מצליח. איזה כיף לקבל עוד מיינר. אני בכלל אפילו לא שמתי לב. וגם אני עוד מעט אעשה סרטון על עוד מעט יהיה פתיחת תיבות. עוד מעט יהיה את החוסי סרטון על הקלף החדש הזה שהל קוראים לו נראה לי, ואחרי זה יהיה פתיחת תיבות, ואחרי זה אנחנו נפתח טורניר של 2,000 קלפים בלייב, כן? בלייב אנחנו נעשה סרטון בלייב. אז נתראה בסרטון הבא. יאללה.